אוקיי, שלום לכולם. הפרשה, פרשת השבוע הקרובה היא פרשת שמות. סיימנו את ספר בראשית, מתחילים את ספר שמות. ובספר שמות מתואר התחלת התהליך של גלות מצרים. עכשיו, איך שזה כתוב בתורה, אז יש סיכום, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב, איש וביתו באו, את השמות של השבטים, ראובן, שמעון, לוי וכולי. ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא. אז כל הדור ההוא עבר מן העולם, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ואז כתוב בהמשך, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. למעשה מצרים חייבת הרבה מאוד ליוסף. יוסף הציל את כלכלת מצרים, ויוסף היה מלך, מונה בעצם למלך כמעט לגמרי עם כל הסמכויות, חוץ מדבר אחד, רק הכיסא גדל ממכה, אמר לו פרעה, אבל בסך הכל היה לו את כל הסמכויות של המלך, על פיך אישה כל עמי. אז אחרי שיוסף נפטר, יש מלך חדש, והמלך הזה לא יודע את יוסף. לא יודע את יוסף, זה או לא הכיר אותו, או לא רצה להכיר אותו, התנכר לו. יכול להיות שזה גם אותו מלך, נכון? נכון. ויאמר אל עמו, עכשיו שימו לב, כאן מתחיל בעצם שעבוד מצרים. ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, הבה נתחכמה לו, פן ירבה, והיה כי תקרן המלחמה ונוסף גם הוא על שונאינו ונלחם בנו ועלה מן הארץ. וכאן מתחילה איזה גזרה, איזה רעיון אנטישמי משוגע לגמרי. המשפחה הגדולה של יוסף, שהשתכנה בארץ גושן, יש פתאום עכשיו איזה עלילה שמעליל עליה, או מנסה ככה מלך מצרים החדש, לבוא ולומר ככה, הם מתרבים בצורה מאוד מאוד מסיבית, אם פעם תהיה מלחמה ויהיו לנו שונאים שיבואו לנסות להילחם איתנו, הם יצטרפו אליהם בתור גיס חמישי, הם בני ישראל, מצרים תהיה בסכנה. לכן, הבה נתחכמה לו, פן ירבה, כלומר כדי לעצור את ההתרבות הבלתי טבעית, היוצא דופן הזאת של בני ישראל, אז בואו נצמצם להם את יכולת ההתרבות. איך הם עושים את זה? וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם, מיסים גבוהים מדי, יותר מאשר אזרחים רגילים, ואיבן ערי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רעמסס, ואז מתחילים את התהליך של העבודה, העבדות, העינוי, והתוצאה היא בדיוק הפוכה מהתוצאה המקווה מבחינתם, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ויקוצו מפני בני ישראל, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. עכשיו, אחד מהדברים שאנחנו צריכים ללמוד, כבר הזכרנו את זה הרבה פעמים בעבר, אבל בשביל זה אנחנו לומדים תורה. התורה זה לא סיפורים. התורה זה תורה. תורה, כלומר, זה בא לומר לנו, להראות לנו, ללמד אותנו דברים. ואין פה סתם תיאור של מאורות היסטוריים. התורה זה לא ספר היסטוריה, התורה זה תורה. ואחד מהדברים שצריך לשים לב אליהם, ואולי אני מקווה מאוד שהשיעור הזה יעשה לנו את האפגרייד, את העלייה מאשר, הרי את הסיפור הזה על שעבוד מצרים ותחילת ספר שמות אנחנו מכירים משנים קדמוניות, נכון? בכל שנה ושנה אנחנו קוראים את התורה, בכל שנה ושנה יש לנו מחויבות לעלות כיתה, להיות ברמה אחרת מאשר מה שהיינו קודם. אז אחד מהדברים המאוד חשובים שכדאי לדעת, זה שזה נראה לי כאורה שהעולם נתון למקרה. ויום אחד קם לו איזה אנטישמי משוגע, ממציא איזה המצאה כזאת, וכתוצאה מזה יש גזרה ליהודים. ככה זה נראה פה, נכון? קם מלך חדש, מחליט שפתאום יש איזו סכנה שאף אחד לא מבין מאיפה היא בכלל מגיעה. שיום אחד אם תהיה מלחמה, אז היהודים בני ישראל יצטרפו לאותם. מאיפה זה בא? זה נראה מטורף לגמרי, משוגע לחלוטין, אבל זה מצליח. וכתוצאה מזה הוא גם מצליח לשעבד אותנו בפרך במשך הרבה מאוד זמן. וצריך פה להבין איך דבר כזה קורה. אז מה שצריך לדעת זה ששיעבוד מצרים לא מתחיל בספר שמות, למרות שלכאורה זה מתואר בספר שמות. שיעבוד מצרים מתחיל כבר בספר בראשית. והוא מתחיל לא אצל יעקב כשירד למצרים, אלא אצל סבא שלו, אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו מגיע לארץ כנען, עוד אין לו את יצחק אפילו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך מארצך אל הארץ אשר אראך, הוא מגיע לארץ כנען.
ובארץ כנען, בברית בין הבתרים, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, כמו שהוא הבטיח לו בהתחלה, כשהוא אמר לו, לך לך מארצך ואעשך לגוי גדול, אני אעשה ממך עם שלם. בברית בין הבתרים, הוא חוזר על זה בצורה קצת יותר מפורטת, ובואו רגע נראה, שוב אנחנו חוזרים הרבה זמן אחורה, לדור של אברהם אבינו, עוד לפני שיצחק נולד, ובתורה כתוב שמה, בברית בין הבתרים, בפרק ט"ו, בספר בראשית כך. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, ויאמר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו, ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. כלומר, כבר לאברהם אבינו נאמר, שאותו עם, ועשך לגוי גדול, אותו עם שאני אעשה ממך, הוא אומר לו בברית בין הבתרים, ידוע תדע, שימו לב פה להכפלה של הידיעה, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. אז הוא מודיע לו מראש, שהעם הזה שהקדוש ברוך הוא יוציא ממנו, לא יהיה עם רגיל, או יהיה לו חיים טבעיים כמו כל עם אחר, אלא הוא יתהווה לעם בכלל בגלות, לא במקומו. כי הקדוש ברוך הוא הביא את אברהם אל הארץ הזאת, לארץ כנען. הוא אומר לו שהעם שהוא יוציא ממנו לא ייווצר בארץ כנען, אלא הם יהיו גרים בארץ לא להם, לא בארץ שתהיה להם בסופו של דבר. ולא רק שהם יהיו גרים, הם יהיו עבדים מעונים. לא רק גרים, כלומר פורינרס, מהגרים בארץ זרה, אלא גם עבדים, וגם לא סתם עבדים, אלא עובדי עבודת כפייה, עבודת פרח. ועבדו ועינו אותם 400 שנה. ואחרי זה כתוב, וגם את הגוי אשר יעבדו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. כלומר, כביכול הוא מנחם אותו, וצריך להבין מה הוא אומר לו פה. הוא אומר לו, זה שווה את זה. כי הגוי הזה שיעביד אותם ויענה אותם, בסופו של דבר ישלם על זה את המחיר, אני אדון אותו, כן? ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. וזה שווה, כי בסוף הם יצאו עם רכוש גדול, כמו שלכאורה באמת אנחנו יודעים שקרה, ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה כלי כסף וכלי זהב ושמלות, ביזת מצרים וביזת הים, נכון? אז הנה היה שווה. על פניו זה תמוע. אז קודם כל אני רוצה, דבר ראשון, להבין שגלות מצרים לא מתחילה בראשו המשוגע של פרעה. עוד לפני שנולד פרעה הזה, כבר נגזרה הגזרה. נגזרה הגזרה וצריך להבין מה טיבה של הגזרה. לזה אני רוצה לייחד את רוב הזמן היום. למה? למה ירדנו למצרים בכלל? למה מראש נגזרה גזרה עוד לפני שנולד יעקב ויצחק? כבר אצל אברהם נאמר לו, ידוע תדע. וכשכתוב ידוע תדע, אמרתי, זו הכפלה שבאה לומר, זה חייב להיות ככה. אין אפשרות אחרת. זה חייב להיות בצורה הזאת. ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך. עכשיו, עוד פרט אחד שחשוב להוסיף פה, זה הפרט הבא. המהר"ל מפראג מסביר, עוד נחזור לזה כשנגיע ליציאת מצרים, אבל המהר"ל מפראג מסביר שהירידה למצרים הייתה בלתי טבעית משלושה פנים, משלושה אספקטים. האספקט הראשון, יש פה שלושה דברים שכל אחד מהם יותר גרוע מחברו. כשאדם נמצא במקום שלו, במקום שבו הוא נולד, הוא מרגיש טוב, הוא מרגיש בטוח, הוא מרגיש בבית. מדברים את השפה שלו, יש לו את החברים, את קרובי המשפחה, יש לו את כל מי שהוא צריך לידו, הוא מרגיש נוח. אם הוא נאלץ לצאת לגלות או להגר מסיבות כאלה או אחרות, אז המקום החדש שאליו הוא בא, שזה מקום שהוא לא היה בו אף פעם בחיים, זה מקום מאוד לא נוח מבחינה זו שהוא פורינר, הוא זר, הוא נראה אחרת, יש לו מבטא אחר. זה לא נוח. זה לא נוח להיות במקום שהוא לא המקום שלך. גלות זה לא דבר טוב. אבל איכשהו אפשר להסתדר עם זה, כי בסדר, אתה לומד את השפה, אתה מתאקלם. במה דברים אמורים? כשהעם או המקום שאליו הוגלת, אליו אתה יוצא לגלות, הוא עם סובלני, עם ראש פתוח, שמוכן לקבל זרים ומוכן לשלב אותם, אז זה בסדר, אפשר להסתדר גם בגולה. אבל מה קורה עם העם שאתה גלית אליו, המדינה, המקום, הארץ שאליה גלית, היא ארץ של אנשים שהם מאוד סנובים ולא מקבלים זרים ומפלים זרים לרעה. עד כדי כך שהם שוללים מהם את זכויות האזרח הרגיל. אתה לא אזרח רגיל, אין לך אישור עבודה, אתה לא יכול לעשות את זה ואתה לא יכול לעשות את זה. ונניח שהם יהיו קצת יותר אגרסיביים ויאמרו, לא, כל מי אזרח זר שמגיע לכאן שלא ברשות, לא לפי התקן, לא יהיה אזרח רגיל, אלא יהיה עבד. עבד. כלומר, הוא לא יוכל להרוויח כסף, הוא יוכל רק לחיות אם הוא ישרת את האדונים, אדוני הארץ.
זה כבר מצב הרבה יותר גרוע מאשר שאתה בגולה ואתה אדם חופשי. המצב העוד יותר גרוע, שהוא למעשה מגיע למצב של קיצוני מאוד, שקשה מאוד להבין איך דבר כזה יכול לקרות, זה מצב של לא סתם אדם שאין לו זכויות אזרח, לא סתם אדם שהוא עבד, אלא עבד מעונה. ומסביר המהר"ל שהדבר הזה הוא מנוגד לשכל מהסיבה, כל אדון שיש לו עבדים, לטובת האינטרסים האגואיסטיים של האדון, האינטרס של האדון מחייב שהעבדים יקבלו אוכל טוב ויהיו בריאים, כי ככל שהם יהיו בריאים ויהיו חזקים, הם יוכלו לעבוד יותר וממנו יכול להרוויח יותר מהם. לכן, אדון שמענה את העבדים שלו, זה לכאורה נגד ההיגיון, זה נגד השכל לחלוטין. זאת אומרת, זה בכלל לא מובן לא מצידו של האדון, ובטח זה הרבה יותר קשה מצידו של העבד. הוא לא סתם עבד, אלא עבד מעונה. עכשיו, אומר המהר"ל שצריך להבין, הקדוש ברוך הוא כבר בישר מראש לאברהם אבינו שזה יהיה המצב. שימו לב שהוא אומר פה שלושה דברים. כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, אבל הם לא יהיו אנשים משוחררים, אלא ועבדום, הם יהיו עבדים, ולא סתם עבדים, אלא עבדים מעונים. מעונים. וזה נגזר עוד לפני פרעה. פרעה היה כאילו כלי כדי לבצע את זה. פרעה לא היה היוזם של זה, שהקדוש ברוך הוא כבר אמר את זה מראש לאברהם אבינו. וזה מייצר שאלה מאוד גדולה, שנדונת ברחבה בקבלה, ואני אנסה טיפה ככה היום להסביר את הדברים ככה, באופן כזה שנוכל להתחבר אליהם, כי זה חשוב מאוד להבין את זה. השאלה הגדולה היא כמובן, למה? למה? הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לאברהם את יצחק, לעשות ממנו את עם ישראל, למה במצב, למה מראש הוא אומר לו שזה יעשה בצורה הזאת, שהם יהיו גרים בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם, למה זה מגיע לאברהם? עכשיו זה מוביל אותנו למשהו מאוד מאוד עמוק שמתבהר בתורת הקבלה. אני אנסה לראות קצת איך נוכל להתייחס לזה כדי להתחבר. תזכרו רק שהוא אומר פה בסוף, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. זאת אומרת שכאילו בגלל זה שווה הכל, הרכוש הגדול. בפשטות, הרכוש הגדול זה ביזת הים וביזת מצרים, כלומר כסף. אבל, שוב, פה צריך לשאול, אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לעם ישראל כסף, אין דרך אחרת? אין דרך אחרת, חוץ מאשר במצב כזה של עבדות, עינוי וכו'. לכן הרכוש הגדול הוא הרבה מעבר לכסף וזהב, זה משהו הרבה יותר גדול, בואו נראה. אני רוצה להזכיר פה בדרך אגב עוד משהו, שחשוב לדעת אותו כי הוא מצווה מן התורה, מצווה דאורייתא, לקרוא פעמיים ביום את קריאת שמע. אז ככה בקצרה על קצה המזלג, מי שיודע, קריאת שמע כוללת שלוש פרשיות. שמע, עד ובשעריך, אחרי זה ויהיה עם שמוע עד כימי השמיים על הארץ, ואחרי זה פרשת ציצית. דבר על ישראל ועשו להם ציצית, עד אני ה' אלוהיכם אשר רוצה אתכם על ישראל, להיות לכם אלוקים, אני ה' אלוהיכם, אוקיי? אלה הם שלושת הפרשיות שנקראות קריאת שמע. עכשיו, המשנה במסכת ברכות אומרת כך, זה משנה ב' בפרק ב' מסכת ברכות. אמר רבי יהושע בן קורחה, למה קדמה שמע לוויה עם שמוע? למה קודם קוראים את שמע ואחרי זה את וויה עם שמוע? מכיוון שפרשת שמע עוסקת באחדות השם, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אהבת השם ואהבת את השם אלוקיך, ייחודו וכו'. כל הדבר הזה נקרא קבלת עול מלכות שמיים, הפרק הראשון. זאת אומרת, זו התייחסות שלנו להשם, כי השם הוא האלוקים שלנו, אלוקינו. הפרשה השנייה עוסקת במצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, והם שמוע תשמעו על מצוותיי. כן? אז יש קודם כל קבלת המלך כמלך, ואחרי זה קבלת מלכות, קבלת מצוותיו. כן? עכשיו, השאלה היא מה טיבה של הפרשה השלישית. הפרשה השלישית היא פרשת ציצית, דבר בני ישראל ועשו להם ציצית. בפשטות, מצוות ציצית כלולה בכלל המצוות שכתובות קודם לכן, והם שמוע תשמעו על מצוותיי, הכוונה היא לכל תרי"ג המצוות שכוללת גם את פרשת ציצית. למה צריך את פרשת ציצית כדבר בפני עצמו? אז שימו לב, לשון המשנה, אמר רבי יהושע בן קורחה, למה קדמה שמע לוויה עם שמוע, אלא כדי שיקבל עליו עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך יקבל עליו עול מצוות. והיה עם שמוע לויומר, שווהיה עם שמוע נוהג ביום ובלילה, ויומר אינו נוהג אלא ביום בלבד, אני אסביר את זה. והיה עם שמוע לשמוע עם מצוותיי, כל מצוות התורה, הן מצוות שמתייחסות לדברים ש... צריך לעשות אותם באופן תמידי, בין ביום ובין בלילה, הן לא מיוחדות לזמן מסוים. אבל מצוות ציצית, הואיל במצוות ציצית, כתוב על מצוות ציצית, וראיתם אותו, וראיתם אותו, נכון? זה כתוב במצוות ציצית, צריך לראות את הציצית, את התחלת ואת הלבן, לראות את זה. והואיל וראייה היא לא לאור תאורה מלאכותית, אלא רק לאור תאורה טבעית של השמש, לכן מצוות ציצית נוהגת רק ביום. מדין תורה,
צריך ללבוש ציצית רק ביום, וזאת הסיבה שנשים פטורות ממצוות ציצית, כי נשים פטורות ממצוות שתלויות בזמן. זה נקרא מצווה שהזמן גרמה. וזו מצווה שהזמן גרמה, לכן נשים פטורות. אבל גברים חייבים מתי? ביום. בלילה פטורים מן הציצית, מדין תורה. על פי הקבלה יש עניין ללבוש ציצית גם בלילה, אבל מדין תורה, כתוב בתורה, וראיתם אותו, זה דבר שצריך לראות אותו לאור טבעי, לאור השמש. עכשיו, הואיל וכך, פרשת ציצית נאמרת אחרונה בתוך שלושת הברכות של קריאת שמע, כי הפרשה הראשונה היא מלכות השם, קבלת מלכות שמיים. הפרשה השנייה זה קבלת המצוות, בכללם, שהן נוהגות בין הלילה ובין בלילה, ופרשת ציצית נוהגת רק ביום בלבד. אבל כאן נשאלת השאלה, אבל למה צריך אם ככה בכלל להזכיר אותה? היא הרי בכלל כל המצוות האחרות. למה צריך להזכיר אותה כפרשה בפני עצמה? וכאן בא דבר גדול שאנחנו כולנו אומרים אותו בהגדה של פסח, רק לא תמיד יש לנו את הזמן להתרכז ולהבין מה אנחנו אומרים. זוכרים קטע בהגדה של פסח, שבו רבי אלעזר בן עזריה אומר, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, זוכרים את זה מהגדה של פסח, בתחילת ההגדה, זאת לפני שנרדמים. כן? שתאבן זונה. נכון. אז הגמרא במסכת ברכות, למעשה זה המשנה האחרונה של פרק א' במסכת ברכות. בואו נראה את המשנה. המשנה אומרת ככה, מזכירים יציאת מצרים בלילות, וזה החיבור פה לפרשת השבוע. הפסוק האחרון של פרשת ציצית, זה למען תזכרו וכולי, אני השם אלוהיכם, נכון? זה הפסוק האחרון. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. נכון? בזה זה מסיים. כאילו, המשפט האחרון לא כל כך קשור לנושא של הפרשה. הפרשה עוסקת בציצית. אבל למען תזכרו, ואחרי זה כתוב, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אוקיי? אומרת את זה המשנה במסכת ברכות. זה בסוף פרק א', משנה ה'. מזכירים יציאת מצרים בלילות. צריך להזכיר יציאת מצרים בלילה. עוד נסביר עוד מעט למה הכוונה. אמר רבי אלעזר בן עזריה, וזה הקטע שאנחנו מצטטים אותו בהגדה של פסח, אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות עד שדרשה בן זומה, שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. מה כתוב כאן? הקושי הוא כזה, צריך לקרוא קריאת שמע פעמיים ביום, נכון? בשוכמך ובקומך, בסדר? מה זה קריאת שמע? כל שלושת הפרשיות. שמע הוויה עם שמוע רוויומר. אבל כאן נשאלת שאלה, הרוויומר מדברת על מצווה, מצווה ציצית שנוהגת רק ביום. אז למה צריך להגיד אותה גם בקריאת שמע של הלילה? את הפרשה האחרונה, פרשת ויומר, היה אפשר להגיד רק בבוקר, ולא, שהרי היא לא מצווה ששייכת ללילה. זה העניין, ועל זה אומרת המשנה, למה בכל זאת קוראים את פרשת קריאת שמע, פרשת ציצית בלילה, כן? בתפילת ערבית? בגלל הפסוק האחרון, לא בגלל הציצית, אלא בגלל אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. זה נקרא מזכירים יציאת מצרים בלילות. עכשיו, למה זה חשוב? מכיוון שיש פסוק בספר דברים שאומר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. מה הדרשה שדרש שמעון בן זומה שרבי אלעזר בן עזריה חיכה לה כל הזמן? הוא אמר, רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי להבין למה צריך לקרוא את פרשת ציצית בלילה? עד שדרשה בן זומה והסביר לי את זה, ואז נחה דעתי. מה הוא אמר? כתוב בפסוק למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, והמילה כל היא באה לרבות, משהו שאפשר היה בלעדיה. למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים בימי חייך. מה זה כל ימי חייך? יש פה ריבוי. מה הריבוי? הריבוי הוא שזה לא רק ימים, כל ימי חייך, אלא כל ימי חייך זה כולל גם את הלילה. טוב, מי שלא רגיל אצל דברי חז"ל או אצל דברי התלמוד, כן, התפלפלות פה על הכל, לא כל, כן כל, למי זה משנה? Who cares? אז כל מי שלא cares, זה רק מכיוון שהוא לא מבין את עומק העניין. עכשיו אני אנסה טיפה להסביר את עומק העניין, כי יש פה דבר גדול. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לזכור את העובדה שיצאנו ממצרים כל הזמן, גם במצב של יום וגם במצב של לילה. במצב של יום, ההבדל בין יום ללילה זה רמת הבהירות. יום, יש אור שאתה יכול להבין מי נגד מי, איך נראית המציאות. לילה זה מצב של חושך. אני חושב שהזכרתי את זה בשיעורים קודמים, אבל אני אחזור על זה עוד פעם. שימו לב, זה מאוד מעניין שבעברית... אבל יום זה יום, בוקר וערב. רגע, תרשה לי, אני רוצה להתייחס בדיוק לנקודה הזאת. ביממה יש 24 שעות. יש את יחידת היום שביממה, ויש יחידת הלילה שביממה, נכון? עכשיו, המעבר בעברית, המעבר בין היום לבין הלילה נקרא ערב. נקרא ערב. והמעבר שבין הלילה לבוקר, ליום נקרא בוקר. למה זה נקרא ערב? המילה ערב זה מלשון ערבוב. ערבוב ומבוכה.
הערב, כלומר, כשיורדת החשיכה, אז פחות ברור, אתה לא רואה ברור. ואז נהיה לילה, הערב עושה את הדברים ליותר מטושטשים, ואז נהיה לילה, נהיה חושך. כשנהיה יום למחרת, נהיה בוקר. בוקר זה מלשון לבקר, ביקורת. ביקורת זה יכולת להסתכל בפרטים ולהבין את כל הפרטים האלה. לכן המעבר שבין הלילה לבין היום נקרא בוקר, ביקורת. אז זה המעבר, זה היום וזה הלילה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם צריכים לזכור את היום, את היום שיצאתם מארץ מצרים, את העובדה שיצאתם מצרים, הן ביום והן בלילה. מה העניין הגדול של זכירת יציאת מצרים? פה אני עובר לקטע שההסבר שלו נמצא עמוק מאוד בתורת הקבלה, והוא מצריך אותנו לחזור לתחילת ההיסטוריה של העולם, להבין את התפקיד של אברהם אבינו, להבין את התפקיד של עם ישראל, וממילא להבין למה היינו צריכים לרדת למצרים ולצאת ממצרים ולזכור את העובדה שיצאנו ממצרים. בסדר? אז נתחיל כך. אדם הראשון נצטווה, או נברא בעולם, כאשר הדבר שהקדוש ברוך הוא ייעד אותו לו, כשהוא ברא אותו. כתוב בספר בראשית פרק א', ביום השישי של הבריאה, ויאמר אלוקים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים. ירדו זה מלשון רדיה. ובעוף השמיים ובבהם אברהם, ובכל הרומס ורומס על הארץ. קיצור, אני בראתי את העולם במילים שלנו. אני בראתי את העולם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו רוצה לברוא מישהו שאני אפקיד בידיו את הניהול של העולם. זה נקרא ירדו, מלשון רדיה, שלטון. אומר המדרש בספר קהלת, מדרש רב, בספר קהלת בהקדמה, כתוב במדרש ככה, שכשברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון, נטלו והחזירו על כל אילני גן עדן, אמר לו, ראה אילנות נאות שבראתי, ראה בריאות נאות שבראתי, וכולם לא בראתי אלא בשבילך, תן דעתך שלא תחטא ותקלקל את מעשיי. במילים אחרות הוא מזהיר אותו, אני מפקיד בידך מערכת מאוד יקרה, מאוד, עם הרבה מאוד פרטים, הכל בידיים שלך. אם אתה לא תתנהל נכון, תחטא, תחטיא, זוכרים, דיברנו הרבה פעמים על זה שהמילה חטא זה מלשון החטאה, to miss the target, להחטיא, אם תחטיא, לא תקלקל רק את עצמך, תקלקל את כל המערכת שהופקדה בידך. ואדם הראשון חטא, וקלקל, והרס את הכל, הרס את עצמו והרס את העולם. העולם שאנחנו נמצאים בו היום, זה לא העולם שהקדוש ברוך הוא ברא, זה העולם שהאדם הראשון קלקל. העולם שהקדוש ברוך הוא ברא, החזיק מעמד שישה ימים בדיוק, עד שבא האדם הראשון והרס אותו. עכשיו, ההרס הזה, הקלקול הזה, הוא המושג שאם יצא לכם פעם לשמוע מושגים בקבלה, אז שמעתם את המושג, מרבים להשתמש במושג הזה שנקרא תיקון. התיקון, תיקון העולם. אז צריך לדעת שהתיקון המדובר בקבלה זה על התיקון. תיקון, תמיד צריך לתקן משהו שהתקלקל. התיקון הוא בא בגין הקלקול, והקלקול זה חטא אדם הראשון. חטא אדם הראשון היה הקלקול, וכל ההיסטוריה של העולם, וכל המאורעות שקורים לכל בני האדם בעולם, הם חלק מהמצב של התיקון, שיחזיר בחזרה את הדברים למצב שלפני הקלקול של לפני חטא אדם הראשון. זה בגדול הרעיון של המושג שנקרא תיקון וקלקול. זה אחרי תהליך. זה יקרה בסוף, זה תהליך ארוך ארוך שבסוף ייגמר. עכשיו, לנו כבני ישראל יש תפקיד מפתח בתוך העניין הזה, אבל בשביל זה עכשיו צריך להבין את כל המהלך. אנחנו אומרים, בברכה שאחרי קריאת שמע, אמת ויציב ואמת ואמונה, שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים גאולת עולם. איך נאמר את זה? נאמר ככה. הקלקול בגדול שהיה, שוב, בלי להיכנס עכשיו לפרטים שילאו אותנו וגם הם לא אפשריים להסבר במסגרת הזמן שיש לנו עכשיו, הקלקול טבעו, הקלקול שהיה בחטא אדם הראשון היה מצב שבו התכלית של הבריאה, שזה המציאות הרוחנית, שכל המציאות הפיזית אמורה לשרת אותה, התכלית הזאת נפלה. כלומר, מה שעשה אדם הראשון בעצם, בחטא אדם הראשון, זאת הייתה ההחטאה. זה היה ה-missing the target, ההחטאה של המטרה. זה לקחת את החומר, מה שהוא היה צריך לעשות, זה לקחת את החומר ולהכפיף אותו לתכלית הרוחנית, ומה שהוא עשה זה בדיוק הפוך. הוא לקח את המציאות הרוחנית והפיל אותה כאשר הוא שם את החומר במרכז. מה שכתוב שם בתיאור של החטא היה, צריך להבין, יש פה כמה תפקידים, לנחש הקדמוני, לפיתוי, למה שקרה. ומה שכתוב בביצוע החטא כתוב כך. ותרא האישה, כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים. היה שם תאווה. תאווה זה רצון מופרז של החומר. מי שהיה פה בשיעורים האחרונים דיברנו על זה קצת,
על המשנה, הקנאה והתאווה והכבוד. תאווה זה תמיד הרצון לקחת יותר ממה שצריך. תמיד. אז המניע פה לחטא היה תאווה של החומר. הקדוש ברוך הוא אמר להם, תראו, אתם צריכים לאכול, בראתי בשבילכם את כל עצי הגן. העץ הזה, אתם לא צריכים אותו, אל תאכלו אותו, אל תאכלו ממנו. התאווה באה ואמרה, אני רוצה דווקא את מה שעשו. עכשיו, מי שפיתה היה הנחש, מי שהתפתה היו אדם וחווה. וכך נוצר הקלקול. עכשיו, מה היה הקלקול? הקלקול היה, כאשר אתה שולט על החומר, זאת אומרת, אתה שולט על התאווה, אז מה קורה? יש פה קונפליקט. הגוף אומר, אני רוצה. אתם מכירים את זה מתחומים אחרים, למשל, מי שנמצא באיזה תהליך של דיאטה. נגיד, מבחינה רפואית, או מבחינה אסתטית, לא יודע מה, רוצים איזה פיגורה טובה, או whatever. אז יש קונפליקט. למה? זה טעים, אני אוהב את זה, אני אכלתי את זה כל החיים, פתאום עכשיו להפסיק? מה אני צריך לעשות כדי להפסיק? המון כוח רצון, המון. זאת אומרת, כוח הרצון הוא אמור להיות הברקס, המחסום שגורם לתאווה לא להתפרץ וללכת. עכשיו, יותר קל כמובן לשחרר ברקסים ולתת לדברים לזרום. ואז אתה לא מצליח לעשות דיאטה. כלומר, אתה לא מצליח להיות בשליטה, ובעצם החומר דוחף אותך קדימה כל הזמן כשאתה בלי שליטה. ברקס זה הפעלת הרצון ככופה את הרצון לשלוט, שכופה את הרצון של החומר להתפרץ. עכשיו, זה מה שלא קרה בחטא אדם הראשון. בחטא אדם הראשון היה מצב שהחומר התפרץ, והציווי של השכל, שהקדוש ברוך הוא ציווה את האדם, לא לאכול, לא עבד. לא עבד. ואז מה שקרה, זה שהמציאות הרוחנית באדם, שהיא בעצם צו השכל לשמוע לאלוקים, נהייתה במצב, בעמדת חולשה. ואיך שזה מתואר בקבלה, אז ניצוצות הקדושה נפלו לתוך הקליפות. זאת אומרת, הם נפלו לתוך החומר. ומאז הרוח, המציאות הרוחנית, שבויה בכבלי החומר. שוב, הנושאים הם עמוקים מאוד, אני אומר אותם ככה על קצה המזלג. אבל אם שמעתם פעם את המושגים האלה, נפילת ניצוצות הקדושה לתוך קליפות הטומאה, זה פחות או יותר, על זה פחות או יותר מדובר. עכשיו, התהליך הזה הוא תהליך שנמשך. מאז אדם הראשון, בעשרת הדורות, שמאדם ועד נוח השחית כל בשר את דרכו על הארץ. עוד פעם, היה מצב של חוסר מעצורים מוחלטים מצד החומר, החומר מתפרץ לכל עבר, והמציאות הרוחנית הולכת ונהיית עוד יותר ועוד יותר שבויה בכבלי החומר. הדברים מגיעים לשיא מבחינת העוצמה של המציאות החומרית, ששובה לגמרי את המציאות הרוחנית, במצרים. עכשיו שוב, על קצה המזלג, המילה מצרים מורכבת מהמילה מיצר, מיצר. מה זה מיצר? זה קשור לאותיות צדיק ורש. צדיק ורש זה צר, זה צרה. צרה. צר. כשאתה נמצא בצרה, פירושה של דבר שהכל לוחץ אותך מכל הכיוונים ואתה לא יודע מה לעשות. זה נקרא צרה. או צרות. צרות צרורות. מיצר זה מחיצה. מיצרים. שאתה סגור בתוכם. מצרים זה מיצר מכל הכיוונים. זה מיצרים שעופפים אותך מכל הכיוונים. מצרים צריך לדעת, למרות שבתורה מוזכר פה בפשוטו של מקרא העניין של חומר ולבנים, אבל במדרשים למשל, מדובר על ממתת שערי טומאה, נכון? מצרים הייתה 50 שערי טומאה, ועם ישראל במצרים ירד לממתת שערי טומאה, והקדוש ברוך הוא הוציא אותו מממתת, כלומר מ-49 שערים, כאשר אם הוא היה נכנס לשער ה-50 הוא היה נעלם, נבלע לחלוטין. מה פירוש המילה טומאה? מצרים היא שיא הטומאה בעולם, שיא הטומאה בעולם. מה זה טומאה? גם את זה הזכרנו בשיעורים קודמים, נחזור על זה שוב. השורש של המילה טומאה זה אותיות ת-מ-א', שבסדר אחר של האותיות זה המילה אטם, אטימה. אטימה פה לא מדובר על אטימה פיזית, אלא על אטימה רוחנית, וזו המשמעות של מצרים גם כן. מצרים זה מלשון סגירה, אטימה. מצב שהדברים סגורים לגמרי. כלומר, המציאות הפיזית שולטת לחלוטין, וניצוצות הקדושה שבויים בתוכה. וזה מה שקרה כשיעקב ירד למצרים. אברהם, יצחק ויעקב, מייצגים את האמת הרוחנית בבריאה. אבל האמת הזאת לא הייתה פופולרית, לא בזמנו של אברהם. אברהם אבינו עומד מעבר אחד וכל העולם כולו עומד מעבר אחר. והוא אומר, אבל אני בכל זאת רוצה להחזיר את הדברים למקומם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, וזה החלק מהבשורה של ברית בין הבתרים. ידוע תדע, כדי שבאמת נצליח, תצליח, אתה אברהם וצאצאיך להוציא את ניצוצות הקדושה שנפלו כבר בחטא אדם הראשון לתוך קליפות הטומאה, אז מה שנצטרך פה לעשות, קודם כל זה לא משימה לאדם בודד, עם שלם צריך לעשות את זה. את העם הזה אומר, הקדוש ברוך הוא, אני אעשה ממך.
אבל כדי שזה יעשה נכון, מה שצריך זה שהקדושה, דהיינו, בני ישראל, יעקב ובניו, ירדו למצרים, ירדו, וזו מילה, המשמעות של המילה ירידה היא ירידה באמת. זה ירידה ממקום גבוה למקום נמוך, ירידה לגלות, ירידה למקום שהוא המקום הכי לא נוח האפשרי. והם ירדו לתוך מעמקי טומאת מצרים. אבל הם אומרים יחי, כאילו בפרשת יחי, כאילו יחי יעקב, במצרים. זו פרשה שעברה. שמה? אז מה השאלה? הוא אומר ויחי יעקב במצרים. אז כאילו, מה הקטע? אני יכול לומר לזה רק את הדבר הבא, שהדבר הזה הוא בעצם במילים אחרות מה שנקרא עם ישראל חי. מה זה אומר? שבתוך מציאות שמצד הטבע לא מאפשרת חיים בכלל לעם ישראל, עם ישראל בכל זאת שורד את זה, וזה החיים של יעקב שהיו המעשה אבות סימן לבנים. כי הירידה של יעקב למצרים בעצם 17 השנים האחרונות, שקראנו אתמול בבית הכנסת, נכון? שבת פרשת ויחי. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. מבין כל החיים שלו, שזה היה 147 שנים, אלה היו השנים הכי יפות בחיים שלו. כל היתר היה עם צרות צרורות, בלי סוף. הוא היה בטוח שיוסף מת, ואז הוא מגלה שיוסף חי, והוא יורד למצרים, והוא הבן של המלך. ויש לו כבוד מלכים, והוא נביא, וכולם מתפעלים ממנו, ופרעו, יש פגישה אישית שלו עם פרעו וכולי. היו לו 17 שנים יפות מאוד של חיים. אבל יש פה קונפליקט. אבל הוא היה בגלות מצרים. והוא היה בגלות מצרים, וזה אומר שגם עם ישראל, לאורך הגלות שהוא יהיה בה, שהיא גלות ארוכה, שהרבה יותר מ-17 שנה, אבל הגלות הזאת היא גלות שהגלות לא תוכל לחסל את העם. עם ישראל יחיה למרות כל הקושי של הגלות. ויש לנו קושי עצום בגלות הזאת, גלות מצרים זה בניין האב. הרי מאז ירדנו ל4 הגלויות האחרות, ואנחנו נמצאים בגלות אדום, ואנחנו נרדפים, ויש אנטישמיות, ויש שנאה, וזה מקביל לביינו אותו בפרח ובלבנים, אבל בסוף אנחנו הולכים לצאת עם רכוש גדול. הרכוש הגדול צריך להבין עוד מטיבו, ננסה ככה לסגור את זה תוך 22 דקות שיש לנו עד לסיום ההרצאה, למרות שמדובר בנושא הרבה יותר נכבד מזה, אבל טוב, בכל פרשה אנחנו ניגע בקצת, בסוף נקבל איזו אולי תמונה מקיפה יותר. תראו, אז מה שקרה זה ככה. עם ישראל שמייצג את הקדושה בעולם, את המציאות הרוחנית שהייתה צריכה להיות זו שתוביל את אדם הראשון לשמוע על הצו האלוקי, אבל הוא לא עשה את זה. אז הדבר הזה שאברהם אבינו מנסה לעשות, כאדם בודד, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עם שלם צריך לעשות את זה, אבל העם הזה ייווצר כעם בתוך גלות מצרים. בתוך גלות מצרים. ולכן, הם היו צריכים לרדת למצרים. ואמרתי, זה לא רק ירידה פיזית, אלא זה ירידה בכל המדרגה. מדרגת הקדושה נופלת לתוך המקום הכי הכי עמוק, שאופף עליה מכל כיוון, ולא נותן לה לעבור לידי ביטוי. כי מה קרה במצרים? מה קרה לעם ישראל במצרים? הם עבדו עבודת פרך, בחומר ובלבנים, עבודה שמפרכת את האפשר... הבעיה של פרעה הייתה שהוא רצה לצמצם את כוח ההתרבות של הקדושה. ולכן הוא מעביד אותם בחומר ובלבנים, וחומר זה חומר. כלומר, האנטיתזה של חומר זה רוח. וכדי לצמצם את הרוח, הוא מעביד אותם בחומר. והם עסוקים בחומר ובעבודת החומר, וזו עבודה מאוד קשה. אני אקרא לכם איזה קטע שמופיע ברמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, שמסביר את עניין הצורך לרדת למצרים. הרמח"ל מסביר את זה בדרך השם, והוא אומר ככה. כשהוא מדבר על פרשת קריאת שמע. יש את הפרשה הראשונה, שמע ישראל, הפרשה השנייה, והיה עם שמוע, והפרשה השלישית, פרשת ציצית, שמוזכר בעניין יציאת מצרים. הוא אומר ככה, ואומנם, שאר הפרשיות, הנה הם השלמת זה העניין, ונכלל העניין בשלושה עיקרים, והם קבלת עול מלכותו ואהבתו, שזו הפרשה הראשונה, קבלת עול מצוות וזכירת יציאת מצרים. עכשיו, בקשר ליציאת מצרים הוא אומר כך, והיינו, כי הנה יציאת מצרים, כלומר, לא מדבר על הירידה לגלות, אלא על היציאה ממצרים, דבר שנקרא אותו בפרשת בשלח, או פרשת בו ובשלח, כשבני ישראל יוצאים מצרים אחרי 10 מכות מצרים. והיינו, כי הנה יציאת מצרים היה תיקון גדול שנתקנו בו ישראל ונשאר הדבר לנצח. אלה מילים מאוד מרוכזות, ננסה להבין אותם. הנה יציאת מצרים היה תיקון גדול. אמרתי, תיקון זה תמיד דבר שבא אחרי קלקול. ואם התיקון הוא תיקון גדול, זאת אומרת שהוא בא אחרי קלקול גדול. הקלקול הגדול זה חטא אדם הראשון.
והתיקון של חטא אדם הראשון תלוי בעם ישראל, לא בעולם כולו, רק בעם ישראל, באברהם, כי אברהם היה אברהם העברי, כל האחרים התנגדו לו, הם לא רצו, הם רצו להמשיך להוביל את הקו של חטא אדם הראשון. לכן הם בנו את מגדל בבל, ולכן הם התנגדו לאברהם. אברהם רוצה לתקן, והתיקון בפועל נעשה אחרי שהתקיימה הגזרה של ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדו ועינו אותם, ואז כשהם יצאו היה התיקון. והתיקון הזה היה תיקון גדול, שימו לב, היה תיקון גדול שנתקנו בו ישראל. כלומר, כל בני האדם בעולם הם בני אדם. נכון, זאת הסיבה שאנחנו נקראים בני אדם, כי כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה כתוב, זכר ונקבה אברהם ויקרא את שמם אדם. אדם וחווה נקראים אדם. שהם ביחד, זכר ונקבה אברהם ויקרא את שמם אדם. כל האנשים בעולם הם בני אדם. הם הילדים של הילדים של הילדים של הזוג הראשון שהם נקראים אדם, לכן אנחנו נקראים בני אדם, כל בני אדם בעולם. כל בני האדם בעולם הם המשך של הקלקול של חטא אדם הראשון. כולם, חוץ מעם ישראל. עם ישראל הם בני אדם, כלומר חלק מזרעו של אדם הראשון, שזה בני אברהם, יצחק ויעקב, הם עכשיו יוצאים מהקלקול שעשה אדם הראשון, והם מובילים את התיקון. זה נקרא תיקון גדול שנתקנו בו ישראל. הוא אומר פה יותר מזה. והנה, יציאת מצרים היה תיקון גדול שנתקנו בו ישראל, ונשאר הדבר לנצח. אני אומר משפט שאולי הוא טעון הסבר. המשפט אומר ככה. יציאת מצרים הייתה היציאה מהמיצרים האלה. המיצר הכוונה היא המצב שבו החומר חוסם ועוצר בתוכו ולא נותן לקדושה לצאת. זה נקרא מצרים. הכלל הוא שכל מי שלא יצא ממצרים עד היום הזה נמצא במצרים. וזה אומר שכל אומות העולם לא יצאו ממצרים, רק אנחנו יצאו ממצרים. הם בחטא של אדם הראשון. בדיוק. רק אנחנו יצאו ממצרים ולכן הם תקועים בתוך חטא אדם הראשון וזה רק הולך ומתעבה כל הזמן. מי שיצא ממצרים זה רק אנחנו. זה נקרא, נכון, רק עם ישראל. זה נקרא, יציאת מצרים היה תיקון גדול שנתקנו בו ישראל. רק ישראל תוקנו. ונשאר הדבר לנצח, מה זה אומר? שכל מי שיצא ממצרים לא יכול לחזור חזרה למצרים. It's irreversible, כן, גם. אבל אי אפשר לחזור למצרים. וזה מה שכתוב כשאנחנו אומרים בברכה. בדיוק. בדיוק. התיקון הזה שם את עם ישראל שונה מאומות העולם באופן מוחלט, מכיוון שהם היחידים שיצאו מה... עכשיו, הוא מסביר את זה במקום אחר, הרמח"ל. הרמח"ל מסביר את זה במקום אחר, והוא אומר ככה. שנייה, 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 שנייה. אומר הרמח"ל ככה. כשאנחנו מדברים על האדם, אז באדם יש שתי מדרגות. יש שתי מדרגות בסיסיות של האדם. האדם שהקדוש ברוך הוא ברא. האדם שלפני החטא והאדם שאחרי החטא. האדם שלפני החטא היה מאוד גבוה, לא פיזית, מאוד גבוה מבחינת המקום שלו, המדרגה הרוחנית שלו, היה מאוד גבוה. במדרש, בלשון המדרש, זה לא הדברים אינם כפשוטם, כתוב שהאדם הראשון היה מן הקרקע, מן האדמה, מן הארץ עד לרקיע. כלומר, הוא כלל את כל המציאות כולה, הוא היה ברמה מאוד מאוד גבוהה. אחרי החטא, הקדוש ברוך הוא שם את כפו עליו ומיעתו. ואז האדם התמעט ומדרגת האדם נהייתה מאוד נמוכה. עדיין היא בכל זאת מעלה, מעלת אדם, הוא יותר, אמור להיות יותר מאשר בהמה, אבל עדיין זה נמוך מאוד מאוד יחסית למה שהוא היה קודם לכן. לכן, כשאנחנו מדברים על אדם הראשון, על האדם בכלל, אנחנו מדברים על האדם בשתי רמות. אדם קודם החטא, שזו הצורה הנכונה של מה שהוא היה צריך להיות, והאדם אחרי החטא, אחרי הקלקול. היחידים שחזרו, פוטנציאלית, לאפשרות של להיות אדם הראשון לפני החטא, היו יוצאי מצרים. כי מי שיצא ממצרים, יצא מן הכבלים האלה, שחטא אדם הראשון שם אותו בהם. עכשיו, איך יצאנו ממצרים? כלומר, איך יציאת מצרים מוציאה אותנו מהמצב הנמוך של האדם ושמה אותנו במצב הגבוה יותר? אז זה הוא מסביר ככה. בואו, תנסו להקשיב טיפה למילים הבאות. והיינו, כי מאחר חטאו של אדם הראשון, נשאר האנושיות כולו מקולקל, כמו שבארנו בחלק ראשון בספר דרך השם. והיה הרע מתגבר בכולו. כלומר, מה שהיה שם, זה מה שהתחיל בחטא אדם הראשון כדבר קטן, הלך והתגבר כל הזמן. מכירים את המושג שנקרא כדור שלג? סנובול? כדור שלג קטן, כמו כדור פינג פונג כזה, שנמצא על ראש הר, מושלג. והוא מתגלגל למטה. כל סיבוב
הוא סוחב איתו עוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה, ובסוף הוא נהיה כדור גדול מאוד. כאשר מה שקורה עוד פעם, המצב הוא שהדברים הולכים רק ומחמירים. הם לא סטטיים, הם כל הזמן מתגברים. אז מאז חטא אדם הראשון, האנושות כל הזמן הולכת וסוחבת איתה עוד שכבה של חסימה ועוד שכבה של טומאה וכן הלאה. אוקיי? שלא היה נמצא מקום לטוב שיתחזק כלל. ואף על פי שנברר אברהם אבינו עליו השלום להיות הוא וזרעו להשם נבדלים מן האומות, שהרי הוא נקרא אברהם העברי, אז הוא מופרש מהם, עדיין, לא היה להם מקום שיכלו להתחזק ולהתכונן בבחינת אומה שלמה. אז אברהם אבינו באמת נקרא אברהם העברי שהוא מעבר אחד, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני אעשה ממך עם שלם. עכשיו את העם כעם, כאומה, היה צריך להכין. להכין אותה, כלומר, ליצור מצב שהיא לא תהיה חלק מהטומאה הכללית. איך זה נעשה? ועל כן, עכשיו הוא מסביר פה, זה העיקרון, ועל כן הוכרח שיגלו למצרים וישתעבדו שם. מה צורת התיקון? שאתה יורד לתוך הטומאה הכי מסיבית, שזה טומאת מצרים, 50 שערי טומאה, ושמה המצרים משעבדים אותנו ומענים אותנו, ויש כאן עיקרון מאוד חשוב, ובאותו השעבוד הגדול יצורפו כזהב בתוך הכור ויתהרו. בלשון חז"ל זה נקרא ייסורים ממרקים עוונות. והתהליך הזה הוא תהליך שרק רק אנחנו עברנו אותו, וגמרנו אותו עד תומו, כלומר מיצינו את הזמן של העבדות והעינוי במצרים, והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, וכשיצאנו ממצרים, יצאנו למציאות חדשה. לא למציאות שבה נמצאים כל אומות העולם, יצאנו למקום אחר, כלומר חזרנו למצב של השתחררות מכבלי הטומאה שקופים את, את הקדושה. וזו המשמעות של היצאו ברכוש גדול. הרכוש הגדול זה לא ביזת הים וביזת מצרים, זה לא רק כסף וזהב. זה החזרת מדרגת האדם למדרגתו הראויה. אני אנסה טיפה להסביר עיקרון נוסף שקשור לעניין של ייסורים ממרקים עוונות. למה? כתוב את זה באמת בחז"ל שייסורים ממרקים עוונות. כתוב בגמרא במסכת ברכות. בטח שמעתם על זה. אבל אנחנו עכשיו באותו הדרך. אנחנו עוד משתדלים לצאת ולהגיע לדם ראשון. לא, אז קודם כל ככה, כבר כשיצאנו ממצרים, זה הדבר שהסברתי אותו קודם לכן. ציטטתי את הרמח"ל, הוא מסביר. כשיצאנו ממצרים, אנחנו אומרים, גאולת עולם גאלתנו. אנחנו נגאלנו גאולת עולם. זאת אומרת, מי שיצא ממצרים לא יכול לחזור למצרים. כלומר, it's irreversible. ורק אנחנו יצאנו ממצרים. עכשיו, נכון שגם כשיצאנו ממצרים עוד לא הגענו למדרגה של אדם הראשון. השתחררנו מהמצב שבו אין אפשרות לחזור למצב של אדם הראשון. עדיין יש לנו עבודה כדי לבצע את זה, להוציא את זה מן הכוח אל הפועל. וזה היה הדבר שבא אחרי יציאת מצרים, שזה מתן תורה. והמצוות שאנחנו צריכים לעשות אותן כדי לעשות מינון נכון, בלנס מסודר, בין חומר לבין רוח. כי מה שקרה, כמו שהסברתי קודם לכן, חטא אדם הראשון היה מצב של השתוללות של החומר בצורה כזאת שלא היה שום קונטרול. זה המצב שבו נמצאים אומות העולם עד היום. אנחנו עברנו את התהליך של ייסורים ממרקים עוונות שאני אתייחס אליו עוד מעט, ואחרי שעברנו את זה, אנחנו עכשיו יכולים לקבל את התורה, ולכן לא ניתנה תורה אלא ליוצא מצרים. כי אי אפשר, אם אתה בתוך תורת מצרים, אין טעם לתת תורה בכלל. תורה זה המצב. אבל הם נכנסו לארץ ישראל רק אחרי שכאילו עברו כל הדורות של העבדים. זה משהו. איזה דורות של עבדים? זה בגלל חטא העגל, זה לא קשור. איזה דורות של עבדים? רגע, איזה דורות של עבדים? לפני שהם נכנסו לארץ ישראל, הם כאילו היו 40 שנה במדבר. זה משהו אחר, זה חטא המרגלים, לא קשור לעבדים בכלל. העבדות נגמרה במצרים. אבל יצאו גם לא יהודים. נכון. אז מה, גם כלולים בתים עכשיו גם בתורה שלנו? אם הם היו מתחברים אלינו נכון, כן. מכיוון שהם לא עבדו. עכשיו 40 שנה במדבר. בסדר, אבל זה נושא אחר. אני עכשיו בגלות מצרים, לא בדור המדבר. דור המדבר מגיע אליו בהזדמנות בפני עצמה. אוקיי, תראו מה קורה. יש פה שני דברים. יש פה קודם כל את היציאה מטומאת מצרים. כי יש כלל שמי שטובל ושרץ בידו, לא עלתה לו טבילה. אדם שנוגע בשרץ, השרץ מטמא אותו. עכשיו אם הוא הולך ואומר, אני רוצה להתאר. הוא נכנס למקווה ויוצא, אבל השרץ עדיין ביד שלו. אז הוא לא נטמא, הוא לא נטהר. הטובל ושרץ בידו זה לא טהרה. אז קודם כל היה צריך לעבור את התהליך של הטהרה. להשתחרר... הקטע של הטהרה... שנייה. תן לי לגמור מהלך, אחרת אי אפשר היה לעקוב אחרי כלום. שימו לב לדבר מעניין. במצרים
מצרים היה שיא הטומאה בעולם. כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם 50 שערי קדושה ו-50 שערי טומאה. זה לעומת זה. במצרים היו כל 50 שערי הטומאה. כולם היו במצרים. בני ישראל שירדו למצרים, הם ירדו וירדו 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 והגיעו כמעט לשער ה-50. המספר שלפני 50 זה 49. ו-49 זה 7 כפול 7. ולהיטהר מטומאה רגילה צריך 7 ימים. 7 ימים. הואיל במצרים הייתה שיא הטומאה בעולם, זה היה 7 בריבוע, 7 כפול 7 זה 49. 7 כפול 7. הירידה למצרים הייתה במצב שירדו לכל מדרגות הטומאה כמעט עד לשער ה-50, ואז הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. כשיצאנו ממצרים, יצאנו ממדרגות הטומאה, זאת אומרת, נסו לדמיין רגע, 100 מעלות. באמצע זה 0, יש מ-50 עד 0, ואחרי זה יש מינוס, מינוס 1, מינוס 2, עד מינוס 50. בסדר? כשיצאנו ממצרים, יצאנו 149, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מהמינוס 49 עד לאפס. עכשיו יצאנו, אנחנו באפס. עכשיו כדי יצאנו מהנגטיב, כדי להגיע לפוזיטיב, צריך עכשיו לעלות 49 מדרגות, וזה ספירת העומר. ספירת העומר זה 50 היום, 49 היום, שבין פסח לשבועות. אז יש לנו 49 מדרגות להתקדם, מה? עלו יותר. למה? עלו 49 שבע. זה 100, אני אומר, ויחד זה 100, קודם כל. קודם כל היה צריך לצאת מ-49 מדרגות הטומאה. עכשיו אתה מגיע לבלנס של זירו. עכשיו כדי להגיע לתורה, אתה צריך לספור עוד 49 מדרגות של קדושה. ואז אתה מגיע, בדיוק, זה 98 בסך הכל. 49 יום. לקחת לעלות ל-49... זה 49 יום בדיוק, בין יציאת מצרים לבין מתן תורה, לבין מעמד הר סיני. בכל מקרה, לענייננו, מה שקרה זה שיציאת מצרים הייתה קודם כל יציאה מכבלי הטומאה. וזה דבר גדול, ורק אנחנו עשינו אותו. כלומר, רק עם ישראל עבר אותו. רק עם ישראל עבר אותו. עכשיו, התהליך היה תהליך שצריך להבין איך יצאנו ממנו. איך יצאנו ממנו? על ידי עבדום ועינו אותם. היינו בארץ זרה, לא רק שהיא ארץ זרה, היא ארץ הפוכה לגמרי מכל מה שעם ישראל צריך להיות. היא הפוכה לגמרי, זה טומאה, זה הדבר ההפוך לגמרי מקדושה. עכשיו שם היינו במצב של עבדות ועינוי, ופה צריך להסביר את העיקרון של ייסורים ומרקים הבנות, אני חושב שלא נספיק יותר מזה, ננסה את זה. למה ייסורים ומרקים הבנות? בכלל, באופן כללי ובעיקר בנושא של גלות מצרים. העיקרון הוא כזה. הבחירה של האדם היא דבר בלתי אפשרי לכאורה. כי הבחירה היא תמיד בין פוזיטיב לנגטיב, בין טוב לרע. זה בחירה. עכשיו, כשאני לוקח אדם בר דעת, שיש לו שכל, הוא מבין. אחרת הוא לא... לך תצווה החתול, הוא לא מבין. אתה צריך לדבר לאדם בר דעת. אתה אומר לו, תשמע, יש לך שתי אפשרויות. האפשרות הזאת והאפשרות הזאת, תבחר. בין מה... למה הוא צריך לבחור? בין טוב לבין רע. אבל אם האדם הוא בן דעת, בר דעת, והוא מבין שהטוב הוא טוב, והוא מבין שהרע הוא רע, האם תהיה לו התלבטות? מי יבחר ברע כשיש לו אפשרות של טוב? כלומר, אם אתה באמת מבין שהטוב הוא טוב, ואם אתה באמת מבין שהרע הוא רע, אין לך בחירה. אם יש לך שכל, אין לך בחירה, אתה תבחר בטוב. אני מציע עכשיו לבן אדם, אם אין לו שכל אז הוא לא בר בחירה. ולכן זה הפרדוקס פה. אם אין לו שכל אז אין עם מי לדבר. אם יש לו שכל והוא מבין שהטוב הוא טוב והרע הוא רע, לכאורה אין לו דילמה. אני אומר למישהו, תשמע, אתה צמא, יש פה כוס של מים קרים, מים צלולים ממעיין טהורים, מצד ימין. בצד שמאל יש את אותם ממעיין עם רעל. בבקשה, תבחר. מי יבחר ברעל? או מים וקולה. מי יבחר ברעל? מי יבחר ברעל? צריך להיות לגמרי לא בר דעת כדי לבחור ברעל. ואף על פי כן, ואף על פי כן, זאת בחירה. בחירה היא תמיד בין טוב לבין רע, והיא תמיד לאדם בר דעת. אז איך הבחירה פועלת? הבחירה פועלת בצורה הבאה. הרע הוא רע, אבל הרע יש כוח, יש לו כוח פיתוי. ובגלל כוח הפיתוי יכול להיות מצב שלאדם אמנם יש שכל מצד אחד, והשכל אומר לו אל תיגע בזה, זה רעל. מצד שני יש לו דחפים ויש לו הרגלים, והוא אומר, אז מה אם זה רע? אבל זה טעים, it's yummy.
ואז פתאום מתחיל קונפליקט אצל האדם עצמו, בין השכל שלו שאומר לו אל תיגע בזה, בין ההרגלים והדחפים, וכולם מכירים את זה, כן? שאתה יודע, כשאתה עושה דבר רע, אתה יודע שזה רע. למה אתה עושה את זה? כי התרגלת לעשות את זה, כי זה טעים לך. אתה יודע שזה רע, הרופא אמר לך, אל תאכל את זה. ואתה בכל זאת אוכל את זה, וזו בדיוק הדילמה. הדילמה היא תמיד, כוח הרע הוא שקר, אבל יש לו כוח פיתוי. והתפקיד של האדם זה לדחות את הפיתוי ולהגיד, נכון שזה טעים, נכון שהתרגלתי, אבל אני לא, אני עכשיו בשליטה. זה לא פשוט, זה קשה מאוד. בשביל להבין את הרע, אתה צריך להגיע לתחתית של הרע בשביל לדעת מה טוב. לא תמיד, לא תמיד, לא חייבים. נכון, לא נכון. עכשיו תראו, מה שקורה אם כן, זה שהסיבה שהאדם מסוגל לפעול בחוסר אחריות, ולהתעלם ממה שהשכל שלו אומר, וללכת אחרי הדחף, כי הדחף אומר לו, תשמע לי, אתה תהנה. עזוב עכשיו, נכון, לא נכון, אמת, שקר, זה טעים. יוצא אם כן שהדחף מפתה את האדם איך? באמצעות דבר שנקרא הנאה. הנאה, אומר לו, אתה תהנה, תשמע לי, אתה תהנה. נכון, זה לא הדבר הכי נכון בעולם, זה לא אמיתי, אבל אתה תהנה. ואז מה קורה? אם אדם לוקח את ההנאה והופך אותה למטרה אצלו בחיים, אז מבחינתו, אם זה גורם לי כיף, מה אכפת לי שזה לא נכון? ואז יכול להיות מצב שאדם יבחר פעם אחר פעם אחר פעם לא נכון, בגלל שהוא הולך אחרי ההנאה של הרגע, נכון? עכשיו, מה קורה אם אדם מתנהל בצורה כזאת? וניתן דוגמה של אוכל למשל. אכל אוכל מאוד לא בריא כל החיים שלו, ויום אחד הוא מגיע לרופא עם כמעט התקפת לב, עושים לו בדיקות דם, כלי הדם שלו סתומים, שומנים, בלגן. הרופא אומר לו, תשמע, אתה רוצה לחיות? אתה צריך להתחיל עכשיו לאכול כמו בצורה אחראית. אתה צריך להפסיק לאכול את זה ואת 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 זה. זה קיצור כל מה שאתה רגיל לאכול. עכשיו, השאלה היא של האדם עכשיו, זה האם להמשיך ליהנות ולמות מהר, או להתחיל להגביל את ההרגלים ואת ההנאות שלו, כדי באמת לחיות יותר זמן. זה השאלה, זה הדילמה של האנשים, זה הדילמה של האדם. עכשיו, מה קורה אם אדם יגיע למסקנה, נכון, זה יהיה לי קשה, אבל אני הולך על הדיאטה הזאת. נכון, זה נגד כל מה שהתרגלתי, וזה נגד כל החבר'ה מסביבי ככה, אבל אני עכשיו לוקח את עצמי בידיים. אז כל בן אדם יש בו את מצרים, זה מה שאתה אומר. נכון, בדיוק ככה, בדיוק ככה. באופן עקרוני, כן. אנשים שבועים בכבלי החומר, בכבלי הדחה, וזה מצרים, וצריך לצאת ממצרים. עכשיו, איך יוצאים ממצרים? יוצאים ממצרים על ידי זה שמשנים את התהליך. כי בעצם מה שקורה כאן זה שיש את האמת, יש את השקר מתוגבר בהנאה שמפתה אותך לפעול נגד, ואז מה קורה? האדם לוקח את ההנאה הזאת של הרגע ומתגבר את השקר ויוצר חוסר איזון בין האמת לבין השקר, כאשר האמת למטה והשקר מתנפח. אם הוא רוצה לתקן את זה, אז קודם כל הוא צריך להחזיר את הדברים לבלנס, לשים את מה שנכון במקום הנכון שלו, לצמצם את החומר, אבל יש פה בעיה. יש פה הצטברות כבר. אדם יכול לתקן לכאורה מכאן והלאה. איך הוא מתקן את מה שהיה? איך הוא מתקן את מה שהוא היה? את כל הזמנים שבהם הוא הלך אחרי הפיתוי. כן, איך את זה מתקנים? הדרך לתקן את זה היא הדבר ההפוך מהנאה. מה גרם לו להתעוות מבחינת הפוקוס ולהחשיב את השקר יותר מאשר את האמת? ההנאה השקרית. הנאה, נכון? מה עוד דבר הפוך מהנאה? סבל. סבל. ייסורים. לכן ייסורים ממרקים עוונות. ייסורים ממרקים עוונות זה בוא ניקח עכשיו את ההנאה הפיקטיבית של החומר ונצמצם אותה. וזה מה שקרה לנו במצרים. לאנשים, שנייה, ליהודים במצרים שעבדו בחומר ובלבנים ועבודת פרך, לא היה זמן להתפנן ולקייף. לא היה להם זמן לזה. הם היו מעונים לגמרי. החומר ירד ודוקה דיכוי מאוד חזק. ואז מה שקרה זה שהרוח בזמן הזה יכלה להיות במצב של ריקאברי, במצב של התפתחות או חזרה למצב, לאיך שהיא הייתה צריכה להיות. החומר צומצם בחזרה למקום שלו באמצעות הייסורים המרקים עוונות, ואז נוצר איזון מסוים שזה הזירו, שזה היציאה מה-49 מדרגות הטומאה, יציאה מהטומאה. עכשיו צריך לבנות את הפוזיטיב, וזה 49 המדרגות שמאחרי יציאת מצרים. זה בארץ לא עובדים את זה קשה. האדם לא בחר בייסורים. מי? איזה אדם? במצרים. נכון. אברהם בחר.
אברהם בחר לפרסם את שם השם בעולם. הקדוש ברוך הוא אמר לו, כדי שזה יקרה, צריך שעם שלם יעשה את זה, ואני אעשה את זה באמצעות העניין של שיעבוד מצרים. כלומר, הקדוש... נכון, מכיוון שאברהם רצה, ויצחק הלך אחריו, ויעקב הלך אחריו, ובני ישראל על מיטתו של יעקב אמרו, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כלומר, הם הלכו על הרעיון הזה. כדי שהדבר הזה יקרה, היה צריך את שיעבוד מצרים. שיעבוד מצרים היה איסורים ומרקים עוונות, כדי להחזיר את עם ישראל למצב הבריא שהוא יכול לתקן את העולם ולהביא את העולם לתכליתו. לא כל הנאה זה דבר רע, יש הנאה שהיא... נכון, מדובר פה על הנאה של חטא. הנאה, ההבדל, יש שני סוגים של הנאות, את צודקת. יש שני סוגים של הנאות. יש הנאה אמיתית והנאה שקרית. וההבדל ביניהם הוא מאוד פשוט. הוא ניתן לאיתור בצורה מאוד ברורה. הנאה שאתה נהנה ממנה רק כל עוד אתה עושה את הפעולה. ברגע שעשית את הפעולה, ההנאה נעלמה. ההנאה הזאת היא הנאה שקרית. הנאה אמיתית היא הנאה שנשארת גם אחרי הפעולה. גם אחרי הפעולה. אם אני נזכר היום בגלידה שאכלתי לפני שנתיים באיזה קיץ חם, זה לא עושה לי שום דבר עכשיו. עכשיו אני רק מצטער שאין לי את זה עכשיו. זה עבר. ההנאה החומרית היא הנאה שנשארת כל עוד הפעולה באקשן. מהרגע שהפעולה נגמרה, ההנאה הלכה מתה. הנאה אמיתית זה הנאה נצחית. אם אני נזכר עכשיו במעשה חסד שעשיתי לפני שנתיים, אספתי כסף כדי לקנות אוטו, והיה לי את כל הכסף ועבדתי עליו ביושר, ופתאום מישהו אמר לי, תשמע, יש איזה מישהו פה שזקוק לניתוח כליות דחוף וצריכים להשתיל כליה, וחסר לנו בדיוק הסכום שעכשיו אספת לאוטו, ונתתי את זה מכל הלב באמת. ויתרתי, היה לי קורבן גדול, אני רציתי את זה בשביל האוטו, ונתתי את זה להציל חיים, והצלתי את החיים שלו, אז אני אזכור את זה בעוד שנה ובעוד שנתיים ובעוד 20 שנה. כשהילד שלו יתחתן, אז אני אהיה שם להגיד, הילד הזה לא היה בא לעולם אם לא הייתי מציל את אבא שלו לפני 20 שנה. וההנאה של קורת הרוח שתהיה לי תהיה מתמדת. הנאות כאלה, הנאה כזו, שימו לב, תמיד שייכת לפעולה רוחנית שמחוברת לדבר חומרי. כשהפעולה היא חומרית נטו ויש ממנה הנאה של חומר, ברגע שנגמרת הפעולה נגמרת ההנאה לנצח. רק הנאה רוחנית שמחוברת לדבר חומרי, הנאה כזאת נשארת או שורדת את הזמניות של החומר. כי החומר מוגבל בזמן והרוח לא מוגבל בזמן. בסדר, אבל זה שאני אוכלת גלידה ואני נהנה ולא נשכח, זה לא דבר רע. לא, לא, נכון. נכון, זה משמין. אני נתתי את זה בתור דוגמה, את צודקת. את צודקת, נכון. לאכול גלידה זה לא דבר רע, נכון. אולי הדוגמה לא טובה. אבל את יודעת מה, אני לא רוצה להגיד דוגמאות אחרות שאת תוכלי להזדהות איתן. יש כל מיני הנאות חומריות, שנייה, רעות, שבהחלט מהנות בזמן שהן קורות. אבל אחרי שגמרת את הפעולה וגמרת את ההנאה, כל מה שנשאר זה התסכול של איך נפלתי עוד פעם. וזהו, להנאות כאלה אני מתכוון, אלה הנאות שקריות. אז כתוב בפסוק, כי את אשר יאהב השם יוכיח. כתוב. כאשר יאהב, אבל לא צריך להזמין איסורים. אנחנו מחויבים ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אנחנו לא מזמינים איסורים, רק אם הם באים, אנחנו רוצים לקבל אותם באהבה. נכון, לא, זה התיקון, זה חלק מהדברים שאנחנו משלמים עליהם. נכון, נכון. אז פחות או יותר אלה הדברים להיום, וזה המשמעות או בעצם הסוד של גלות מצרים. הגלות של מצרים, הרכוש הגדול, זה היכולת להחזיר בעקבות שיעבוד מצרים, את המדרגה שאיבד אדם הראשון, ורק אנחנו זכינו בה מחדש. כמה שנים, לפי מה שכתוב, הם לא היו כל כך רעים במצרים.